יאללה, בואו שתיכם לפה. אני בן 20. יאללה, אריאל, תציג את עצמך, אריאל. אריאל בן חרו ב-13 חודשים, של תרמית, אז מגוף את הנגב. קטגוריית 12-13. טיל, רגע, זה צריך לראות שזה פיקס, כי זה מלחיץ אותי קצת. זה מלחיץ אותי קצת, אבל נראה שזה מחזיק. רגע. זה אולי אני אעשה, פשוט צריך שזה יהיה כן חצי. אתה יכול לסדר לי את זה רגע בזמן שאני מצלם אותם? נשבר, תסדר לי את זה, בסדר? יאללה, מוכנים? בינתיים אנחנו צריכים את זה ככה. לא, עכשיו אני עובר איתכם על הזה. איפה המטר שלי? שם תביא אותו, גילי. אריאל, תהיה איתי. מוד 15 של אריאל, רגע. 15 קילו. דמבל של אריאל. 10 קילו. גובה קופסה. 50. תביאו את המטר בבקשה. מתחילים מאריאל ואז גילי. תראי לי את הגובה של הקופסה של אריאל. מלמטה למעלה בבקשה. שים את זה על המספר. אריאל. 50. רגע. סבבה. תראי לי את הגובה של הקופסה של גילי עכשיו. בסדר. אריאל, בוא תעזור לה. לאט לאט, חבר'ה. שנייה. דמבל של גילי. 8 קילו. תנו לי מרווח בין הדמבל לקופסה. ישר, מאוזן. מעולה. נתחיל מכאן, הדמבל פה, עד לקופסה. מטר, רגע. עד לדמבל, תשאירו את המטר ככה. תביא את זה לשם, לדמבל שלך בבקשה. ואז נעשה את המרחק הכללי. יאללה, קדימה. תראה את המרחק, בואו נזיז את הדמבל. תיישר. מטר קופסה. תעזרו לי עכשיו את המרחק של הזה, מה לעשות, צריך הכל. אריאל, תתחיל מפה. שחרר את זה. לא למשוך בבת אחת, אלא למשוך כי אז זה נתלש. מהצד החיצוני. תתחיל מפה. 3 מטר. תמשכו את זה. לא. יאללה, תנעלי את זה. כן. טיל, בסדר, הכל טוב. אתה תמשיך אליי, בוא. רגע. בסדר, תמשכי את זה ככה. תשים פה את זה. יופי, תחזיק. 3 מטר, והוא רץ עד לפה. יופי, תשחררו את המטר. מוד של גילי. מוד 15 קילו. נזיז אותו קצת. אוקיי. איתמר, עזרת? הצלחת? לא, אתה חייב להצליח. גילי ואריאל, תתמקמו שם. ואנחנו יוצאים לדרך עוד דקה שאיתמר יסיים. בסדר? מה? בסדר. לא, אל תיקח את הזמן. יש לכם מים. אני מזכיר, לרוץ לאט. אתם התחלתם מאוד מהר עכשיו בסיבוב הזה, אני לא רוצה אתכם ככה. יאללה, קמבץ. שים לי את זה. איפה? לא הבנת את כלי עבודה? נו. אם אני יודע, אני אביא אותם כל יום. כן, אני צריך אותך ככה. יש לנו את הקלת חצובה קלה? יש? אמור להיות לא, רגע, למה? יאללה, נו, זריז, גילי. זה ממש נשבר. מה אני אעשה? אני צריך חצובה חדשה, מה אני אעשה? נראה לי שזה החזיק, אבל... זה אמור להחזיק. אוקיי, היא הלכה לשירותים, עם בת 13, אנחנו נסלח לה, אוקיי? אריאל, תיכנס פנימה לפריים, אני רוצה לראות שזה תופס את שניכם פיקס. בבקשה. תמר, אתה תעזור לי עוד פעם עם השלט אחר כך?
טוב. סבבה, רואים אותך. זוכר את זה אישים לדעתם? הוא רצה מאוד לשפוט אותך פשוט, אתה מבין? לא יכול להסתיר אותו. סליחה להיות כאן. כל הזמן. אבל גם פה, שוב עליה גם פה. אוקיי? כשהוא בקופסה, המצלמה צריכה לראות אותו. אז כשהוא עובר לקופסה, אתה צריך לעמוד כאן. בסדר? גיל ואריאל, מוכנים? שאלות? אתה צריך להפריע שם, לשם את המוזיקה. אז תהיה כבר ריאה כדי שתספיק לו להפריע. חבר'ה, מוכנים? גילי, אני איתך, בסדר? יאללה, חבר'ה, יצא איתמר עוד 3, 2, 1, תפעיל. 9, 8,
לשבת לנוח. כל הכבוד, מה מצב? חבר'ה, לקחת מגנזיום, לקום. קדימה, לקום. קדימה, אריאל גם, קח מגנזיום. לא לעבור פה רגע רק, חבר'ה, תשימו לב. גילי, את יכולה להיכנס? מה? מה? זוזי. אתה יודע איזה פרק זה? וואי. רגע, נסתכל. שזרמים ביד. זרמים עדיין? תראי לי. סתם, כל פעם 90. רגע, רגע. יאללה, גילי מוכנה? אריאל רק אל תעבור לידה. גילי, את יכולה לצאת. קדימה. מוכנה. רק אל תעברו פה, אני איתה. גילי חזק. גילי, קל. להוריד. גילי, אלופה, כל הכבוד. יאללה, יאללה, חזק. צמוד, גם ספור מרחב. חזק. חזק, חכה, צמצם רגליים, קח אוויר, וכנס מהר מתחת דמות. יופי, חכה, ישר, צמצם רגליים, תפיל, יפה. תמר, שים לו 2.5 כל צעד, בסדר? גילי, כל הכבוד. לא, גילי. פעם שבא עשיתי את התחרות הזאת, אני רוצה שיהיה לך 2.5 ואז יהיה לך 5, 7 פלוס, בסדר? מוכנים? לנשום, לקחת מגנזיום, אחר כך אני צריך חיזוק פה, איתמר. בסדר, לאביתר, לאחרון. יאללה, גילי מוכנה? ואני איתה. יאללה. יאללה, גילי. רגע. אופי, חכי, תשאיר כאן, ולהוריד. יופי, עבודה. אולי נגיד בזמן הרמה. מבלבל. נהיה מוכן? גם גילי חולצה. נהיה חזק עם הרגליים, תצמי את המוח. טוב, חכה, צמצם רגליים, קח אוויר וכנס מהר מתחת למות, ידיים לבטוח. חזק, חכה, תיישר. תיישר את הרגל. תפיל, יפה. תוריד את הפלטה של 5, 2.5 בסדר? חבר'ה, זה כניסה ב-21 ו-15 שניות. זה הכניסה האחרונה, וכל השאר זה בונוס. אם נצליח בצורה קלה, נעלה מהר. רואים אותה נכון? כן. יאללה, גילי, חזק. חזק, גילי, חזק. קל, גילי, קל. תעשי אוויר ומהר מהר. לא רואים. חזק ידיים, חזק. עלי, לא קרה, גילי. תשאיר הרגל. תוריד את הרגל.
חזק, אריאל. חזק. כן, תנוח, מה חסר? שלח את המרפקים האלה. כן, תנשום יש לך, וכניסה אחרונה. כן, רגע, אני אגיד לך מתי להיכנס, תנשום עמוק. תיקח אוויר, מוכן? 3, 2, 1, כנס עם המרפקים האלה, מרפקים, טוב, אוקיי? אוויר וחזק עם הידיים לתקרה. ידיים, ישב, אוקיי? קוראים. חבר'ה, כל הכבוד! זמן! איפה הבוס? מוטות, בואו תעזרו לי אריאל וגילי, כל אחד עם המוט שלו, כל הכבוד. אריאל בוא. לא, הוא צריך להראות את המשקלים, בוא. רגע, 15, תראה לי את הפלטות, תוציא פלטה, חכה. 10 קילו, תוציא, פלטה אחת. נו כבר, איך אתה מוציא פלטה? בדיוק, ככה. תוציא את הפלטה, יופי, פלטה שנייה. 10 קילו, בוא לצד שני, זהירות. פלטה אחת, 10 קילו. רק פלטה אחת. פלטה שנייה, 10 קילו. יופי, אלוף. לא לזרוק את המוט. גילי, תראי לי פלטות. רגע. מה זה? מה, תחבושת? לא, אל תשימי על היד. תשימי תחבושת אלסטית. 1.25 ותני לה. לא, יש תחבושת אלסטית שקונים בסופר פארם. כואב לך ממש? כזה. את צריכה לנוח. כל הכבוד, גילי, שיפרת בשתיהם. אלופה, תורידי. 1, ראיתי? רגע, 2.5 ו5. טיל. איך היה? כיף, נכון? 1. איך היה? תני לה כיף. היא עבדה איתך. הופה, יפה, כל הכבוד.